חז"ל מלמדים אותנו יסוד מאוד גדול בזה. חז"ל שואלים את השאלה, בעקבות עניין מסוים שהיה ושמסופר בגמרא, חז"ל שואלים שאלה, איך מכבדים בן אדם? באיזה אופן אנחנו יכולים לכבד בן אדם? ואז חז"ל אומרים לנו כלל גדול מאוד בזה, רצונו של אדם זהו כבודו. כשאנחנו עושים, כשאנחנו יודעים שמישהו רוצה משהו ואנחנו מקיימים את הרצון הזה, בזה אנחנו מכבדים אותו. זה נקרא כבוד, לכבד מישהו. ולכן חז"ל אומרים את הלשון הזאת, רצונו של אדם זהו כבודו. אדם יודע שאדם רוצה איזשהו עניין מסוים, ואתה עושה את זה בגלל שהוא רוצה את זה, בזה אתה מכבד אותו. לכן הגמרא מספרת שם שהיה אימא של אחד החכמים שהיא רצתה לשמש אותו, אבל היה לו מצוות כיבוד אם, אז הוא לא רצה שהיא תשמש אותו. הוא בא ושאל את החברים שלו, את חז"ל, הוא אמר להם, מה אני אעשה שאימא שלי רוצה לשמש אותי, ובעצם הרי המצווה שלי אני צריך לשמש אותה, לא היא צריכה לשמש אותי. אז אמרו לו, רצונו של אדם זהו כבודו, אם זה רצונה לשמש אותך, אז תעשה את זה כי זה רצונה, בזה אתה מכבד אותה, אז בזה אתה מקיים כבוד אב ואם. אז משם לומדים את היסוד הזה, שברגע שאנחנו עושים רצונו של בן אדם, אנחנו מכבדים אותו בזה. אותו העניין גם פה, שרבנו אומר שצריך להרבות בכבוד המקום, אז אנחנו צריכים לדעת שכוונת הדברים, אנחנו צריכים לעשות רצונו של הקדוש ברוך הוא. בזה אנחנו מכבדים אותו, בזה שאנחנו עושים את רצונו.